ועכשיו אני עם שחר אלוני, מנכ"ל פירמת הליווי הפיננסי אלוני האפט, שלום לך. והיום נדבר על סיוע לעסקים קטנים. אנחנו יודעים שהרבה עסקים קטנים נפתחים כל שנה, אבל המון עסקים קטנים נסגרים כל שנה. קשה להם לשרוד כאן בארץ. יש איזשהו גוף שיכול לסייע להם? גוף מטעם המדינה? אז קודם כל, עסק קטן, עסקים קטנים בכלל, זה מחולל הצמיחה של המשק. כלומר, אנחנו מדברים כרגע על 450,000 עסקים קטנים שקיימים במדינת ישראל, ואת האמת ביחס לעולם, אנחנו מאוד מאוד מפגרים אחורה בעזרה לעסקים, כי כל הממשלות בארצות בחול הבינו שזה באמת, זה המפתח, זה המנוע. ואם הם יתמכו ואם הם יעזרו, זה בדיוק מה שיציא את הכלכלה קדימה. המדינה שלנו גם מבינה את זה. היא מתחילה לעשות צעדים, הם עדיין לא מספיקים. יש כמה גופים עכשיו אנחנו נמנה אותם שאפשר להיעזר בהם. אני בכוונה מתחיל ואומר, עדיין לא מספיק. אנחנו בדרך נכונה, אנחנו בכיוונים נכונים, אבל זה עדיין לא מספיק. הגוף הראשון שהמדינה הקימה לעזור לעסקים קטנים, זה בעצם גוף שנקרא מתי. הוא תחת משרד התמ"ת, והוא בעצם אמור לייעץ ולתת שעות חונכות לעסקים קטנים, איך להתחיל... הם עושים ממש קורסים, סדנאות, הדרכה, סיוע אפילו אישי. ממש קורסים, העשרה, הם באים לעסק, הם כותבים איתך, הם עושים איתך, לא מספיק, אבל בסדר. גם לא לגמרי בחינם, אם אני לא טועה. זה מסובסד על ידי המדינה, אני חושב ש50 שקלים או משהו כזה, זה העלות של שעת ייעוץ כזאת. אבל עוד פעם, בסך הכל זה מה שהם נותנים. אוקיי, אז מתי זה אחד? מתי זה אחד. המדינה הקימה גם קרנות סיוע שאמורות לתמוך בעסקים בהקמה ובעסקים קטנים. כי היום שאתה הולך לבנק ומבקש מהם אשראי, אז מה שקורה, הבנק אומר, אין בעיה, אני אתן לך אשראי, ותביא לנו ביטחונות. כן. והמדינה הבינה שיש פה איזשהו כשל, והיא חייבת לעזור לעסקים הקטנים האלה, שאין להם ביטחונות. הרי ברור אני הקמתי עסק קטן. אז בעצם היא הקימה קרן סיוע לעסקים, שהקרן הזאת היא בעצם נותנת בביטחונות מופחתים מאוד מאוד מאוד, הלוואות עד 500,000 שקל, לכל מי שרוצה להקים עסק. ובלי ביטחונות, בלי ערבויות? היא לוקחת, לא, ערבות אישית כולם חותמים, אבל היא לוקחת, אם היית הולך לבנק, מבקש מהבנק 500,000, אני אומר לך, טוב, תשמע, תן לי 400, 500 כנגד, נכס, משהו, והמדינה אומרת, תשמע, אם תביא לי 100,000, 125,000 בתור ביטחון, זה 25% מגובה ההלוואה שהם יכולים לתת, זה מספיק לנו. אנחנו נחתום ערבות על השער. כלומר, יש באמת רצון ואינטרס של המדינה לעזור. עכשיו, הרצון והאינטרס זה באמת רק לעזור לאזרח שרוצה להקים עסק קטן, או שמהרגע שאני פותחת את העסק בסיוע המדינה, אני גם מחויבת לה באיזשהו אופן, חוץ מאשר כמובן להחזיר את ההלוואה. וכמובן מס הכנסה. זו שאלה מאוד טובה, כי מה האינטרס של המדינה בעצם? האינטרס של המדינה הוא מאוד מאוד פשוט. הוא אומר ככה, אם את פתחת עסק קטן ועכשיו את מעסיקה עובדים, מה קורה? את משלמת לי עכשיו ביטוח לאומי, אני לא צריכה לשלם לעובדים האלה דמי אבטלה, ואני רק מקבלת ממך כסף. כלומר, יש המון אינטרס של המדינה שתקימי עסק. כלומר, את חוסכת מהם המון כסף ומכניסה להם כסף. אבל זה במקרה הטוב, שהעסק שלי מצליח ומתרומם, ואני יכולה להרשות לעצמי להעסיק עוד עובדים, לשלם להם ולשלם למדינה. מה קורה אם העסק קורס, לא מצליח? מה החוב שלי כלפי המדינה? אז קודם כל, הכסף עצמו, מהקרן הזאת או מההלוואות שהם נותנים, זה ניתן דרך בנקים. והבנקים מקבלים 70% ערבות של המדינה על הכסף, אבל על ה-30% הנותרים, כלומר, יבקשו ממך את הכסף, וגם, בוא נגיד ככה, ירדפו אחרייך וינסו לגבות ממך בכל דרך אפשרית. כלומר, העזרה של המדינה היא רק בביטחונות שהיא נותנת כלפי הבנק שייתן את ההלוואה, אבל אם חס וחלילה העסק נופל, הם ירדפו אחר הכסף שלהם. אז כדאי לי ללכת להרפתקה הזאת? התשובה היא כן חד משמעית, כי אין לך אופציה אחרת. אם היה לך אופציה אחרת, והיו עוד קרנות, והיו עוד אופציות נוספות, אז כן, אבל סך הכל היום בשביל לקבל הלוואה גדולה לעסק, להניע אותו, להזיז אותו, זה רק דרך הקרן הזאת או... אז איך מקבלים את הסיוע? יש כמה קרנות כאלה, אני צריכה לחפש קרן ספציפית, להגיש בקשה, מה לפרט בה? זה יופי של שאלה, כי
סך הכל עוד פעם, לא כל מי שרוצה עכשיו להקים עסק, הוא בא ואומר, אני רוצה כסף, ככה מקבל. יש דברים מאוד בסיסיים שצריך להכין. צריך להכין תוכנית עסקית לעסק, בשביל להראות איך הכסף חוזר, איך אתה מחזיר את הכסף. צריך להראות כמה עובדים. ממש בונים איזו חוברת יפה כזאת, ככה שמתאר את העסק ומסבירה אותו והכל. ואז תבוא באמת המדינה ותגיד, אוקיי, אני מוכנה להעניק סטמפה לדבר הזה, ניתן לכם את ההלוואה. יש ועדות, מי מחליט? ממש ככה, זה ממש ככה. יש ועדות אשראי ויושבים ודנים, והמדינה שכרה חברה שתפקח על הכל ותמליץ האם המדינה צריכה לתת את הערבות או לא לתת את הערבות. זה ממש מנגנון שעובד, הוא עובד יפה. הוא עובד יפה ובאמת עוזר להמון המון עסקים, אבל לקחת בחשבון שאם הכסף לא חוזר, אז אתה תצטרך להחזיר אותו באופן אישי. אבל זה נכון בכל מקרה. בכל דרך שאני אבחר כדי לממן את הקמת העסק, אני אהיה חייבת למישהו וירדפו אחריי. נכון. ולכן זה חשוב ביותר, כלומר, להביא הון עצמי ראשוני לעסק מהכיס, ולדעת שיש לך גם גב, כי הנייר סופג הכל, והתכנון שלך בהקמת עסק, הכל נראה מעולה על הנייר. בסופו של דבר, בדה פקטו שבאים בפועל, אז הדברים תמיד מתעכבים, והסכומים הם לא אותם סכומים, ואם תכננת שיפוץ, נגיד... בסכום X יוצא לך 3X. תמיד, אני לא יודע למה זה תמיד קורה, אבל זה אין מה לעשות. ולכן חשוב מאוד מאוד להיות מוכן להכל, שיהיה לך, מה שנקרא, בבלטות את ה... ואנחנו יודעים מהניסיון שעסקים רבים מאוד בישראל מתקשים להצליח. נכון. יש המון חסמי כניסה, הבירוקרטיה בעייתית מאוד, הרשויות, עוד פעם, הם מנסים לעזור, אבל לא מספיק. ביד אחת נותנים את ההלוואה, וביד שנייה שותים את המיץ. כל 15 לחודש, בעל עסק היום שהקים עסק חדש, צריך ללכת לשלם ביטוח לאומי, ומס הכנסה, וביטוח עובדים, ומע"מ, וקשה מאוד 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 לבעלי העסקים הקטנים. הרעיון הוא שבעצם תבוא המדינה, תגיד, שמוע, אני מוכן לתת לכם חצי שנה גרייס, תתחילו להתפתח, תתחילו לזוז, ונעזור לכם, כי סך הכל עוד פעם, אנחנו גם עוזרים למדינה, אנחנו משלמים למדינה. ומזל שכל האנשים פה בישראל הם כל כך אופטימיים, והם בטוחים שהם יצליחו, ולכן ממשיכים ומקימים עסקים קטנים. נכון. וטוב שיש גם במי להיעזר. תודה רבה לך שהיית כאן היום, שחר. תודה רבה לך, אלונה.